אז מה קורה חברים? כאן כפיר בעוד סרטון חדש. וברוכים הבאים לסרטון עובדות חדש. הפעם לא על בובספוג, אלא על רובלוקס. אבל רגע, לפני שתכעסו עליי, יש לי הסבר לאן נעלמתי. אתם כנראה לא יודעים, אבל אני כבר בן 18, ובגלל זה אני התגייסתי לצה"ל. לכן אני מתנצל חברים, אבל לא היה לי זמן בכלל לצלם סרטונים ולערוך אותם. אבל עכשיו אני באמת אנסה לחזור, ולכן אני צריך את העזרה שלכם להחזיר את הערוץ כמו שהוא היה. לכן חברים, אני אשמח אם תיתנו לייק ותשתפו, זה יעזור לי מאוד ויקרום לי להמשיך ליצור יותר תוכן. אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. עובדה מספר 1. העובדה הראשונה הולכת להפתיע אתכם. רובלוקס קיים כבר משנת 2006. חבר'ה, אנחנו בשנת 2026, מה שאומר שהמשחק חוגג השנה יום הולדת 20. תחשבו על זה, רובלוקס יותר ישן מהאייפון הראשון, והוא כנראה יותר ישן מרובכם ומחלק מהאחים הגדולים שלכם. זה מטורף לראות איך משחק שהתחיל כל כך מזמן רק הולך ונהיה יותר פופולרי עם השנים. עובדה מספר 2. אז מי האיש שעומד מאחורי הכל? קוראים לו דיוויד בזוצקי, וקבלו קטע, הוא יהודי. הרעיון לרובלוקס לא הגיע ממשחקי וידאו רגילים, אלא מסימולטור פיזיקה דו-ממדי פשוט שהוא בנה פעם כדי לעזור לתלמידים ללמוד. הוא ראה שילדים פשוט אוהבים לבנות ולהרוס דברים בתוך התוכנה, והחליט להפוך את זה לעולם שלם. מסימולטור משעמם של בית ספר, הוא בנה את האימפריה הכי גדולה בעולם. עובדה מספר 3. תגידו, הייתם משחקים במשחק שאני קוראים לו דיינבלוקס? כי זה היה השם המקורי של רובלוקס בשנת 2004. היוצרים חשבו שזה שם מגניב, אבל מהר מאוד הם הבינו שזה קשה מדי להגייה, ולילדים יהיה קשה לזכור את זה. הם החליטו לשלב את המילים בלוקס ורובוטס, וככה נולד השם רובלוקס. מזל, אני לא רואה את עצמי אומר לחברים, בואו למשחק דיינבלוקס. עובדה מספר 4. בואו נדבר רגע על Adopt Me. כולנו יודעים שזה משחק ענק, אבל אתם מבינים עד כמה? נכון לשנת 2021, היו לו כבר יותר מ-23.7 מיליארד ביקורים. בשביל שתבינו את המספר הזה, זה בערך פי 3 מכל האוכלוסייה של כדור הארץ. זה אומר שגם אם כל בן אדם בעולם היה נכנס למשחק, הוא היה צריך להיכנס אליו 3 פעמים כדי להגיע למספר הזה. אין עוד משחק בעולם עם מספרים כאלה. עובדה מספר 5. העובדה הזאת היא בשביל כל מי שחולם להיות עשיר. רובלוקס הוא לא רק משחק, הוא עסק לכל דבר. יש להם תוכנית שנקראת Developer Exchange. אם בניתם משחק מצליח והרווחתם המון רובוקס, אתם יכולים להמיר אותם לדולרים אמיתיים שנכנסים לחשבון הבנק. מאז שהתוכנית הזאת התחילה, רובלוקס שילמה למפתחים, חלקם ילדים בני 15, יותר מ-250 מיליון דולר. יש אנשים שקנו לעצמם בתים ומכוניות רק מלבנות משחקים ברובלוקס. וחברים, כמו שאתם יודעים, עובדת בונוס כרגיל. אם אתם רוצים להיות אלה שמרוויחים את הכסף הזה, אתם צריכים להכיר את לואה. זאת שפת התכנות שבה משתמשים ברובלוקס סטודיו. הבונוס הגדול הוא שזאת נחשבת לאחת השפות הכי קלות והכי כיפיות ללמידה בעולם התכנות. אז אם אתם רציתם ללמוד לבנות משחקים, רובלוקס הוא המקום הכי טוב להתחיל בו. זה אשכרה יכול להיות המקצוע שלכם בעתיד. אז זהו חברים, זה היה הכל היום, מקווה מאוד שנהנתם. אלו היו 6 עובדות על רובלוקס שכנראה לא ידעתם. איזה עובדה הכי הפתיע אתכם? אני מאמר על השם המוזר בהתחלה. תכתבו לי בתגובות מה דעתכם, ואל תשכחו ללחוץ על הלייק ועל הסאב אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.